יש רגעים נגמרות לי המילים, רק הראש מלא תמונות, רעשים ודמיונות. 9 שנים חלפו ואת חסרה לנו כל כך. אמא, סבתא, רעיה, אישה מדהימה. אמא, 9 ילדים גידלת בבית קטן בקריית שמונה. משעות הבוקר המוקדמות היית יוצאת לעבודה וחוזרת בשעות הערב. עייפה, מותשת, אבל תמיד חיוך נסוך על פנייך. בסוף היום, כשהיית חולצת נעלייך, ערימות של אפר היו נשפחות מנעלייך, עדות לעוד יום קשה שעבר עלייך. לא בחלת בשום עבודה, במטולה, ברשות החולה, במפעל גיבור, בכל מקום שניתן היה למצוא עבודה, ראשונה התייצבת שם, דואגת לגוזלייך שלא יחסר להם מאומה. כלביאה שנלחמת על גוריה, נלחמת להביא אוכל הביתה. וכשפעם ראש העיר של אז אלוני סירב לשלוח אותך לעבודה, משום שלא נותרו מקומות עבודה, תלשת את כל כפתורי חולצתו. מאז ידעו כולם, כי איתך לא מתעסקים. היה ברור כי הפרנסה והדאגה שלך לילדייך ולבעלך הם הדבר החשוב ביותר, ושאת תעשי הכל, אבל הכל, שילדייך יהיו שבעים ומאושרים. גם בשנים הקשות ביותר, בשנים בהן כולם בקריית שמונה ידעו מחסור ועוני, את דאגת לא רק לילדייך, לשכנים, למכרים ולכל עובר אורח. טוב ליבך ורחמייך נחמרו על כל עובר ושב. לאחד דאגת לסיגריות, לשני לאוכל, ולאחר דאגת שיגיע מזון לביתו. כל חייך הקדשת לזולת, לנתינה לאחרים. מהמעט שהיה לך חילקת עם האחרים. לעצמך לא דאגת מעולם, לא לחופש, לא למנוחה, מעולם לא פינקת את עצמך. וזה עצוב לנו כל כך. אמא, סבתא, אהבנו אותך, ואת תישארי בליבנו לעד. אנו גאים להיות ילדייך ונכדייך ונינייך. יש רגעים נגמרות לי המילים, רק הראש מלא תמונות, רעשים ודמיונות. רגעים נגמרים ההסברים, רק הלב עובד שעות לחסות את הדמעות. אם יש גן עדן או מקום מסתור עכשיו, חבקי אותי ואת פצעי וקחי אותי אליו. אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור הביתה אל ביתי, כמו שהיה בילדותי. קורא לך אמא, אני רוצה בנפש פנימה לחזור אליי ואל דמותי, שלא אצא מדעתי. יש רגעים לא יודע מה עושים מול עיניים אדומות, מול גבהים ותאומות. רגעים שהכל נשבר בפנים וכולם אומרים תפילות ואני מלא קללות. אם יש גן עדן או מקום מסתור עכשיו,